the weight of 300 kilograms and lived to be more than 120 years old. שימו לב לקווים הקטנים יותר בעלי השריון המחודד והראש המחודד כמו הסב הנחמד הזה כאן הם צבי ים קרניים, צבי ים טורפים שבטבע ניזונים מאלמוגים רכים ספוגים וחסרי חוליות כמו מדורות כאן בפאר קהילה הולכת להאכיל אותם בכל מיני סוגים של דגים כמו טונה, סלמון, בקלע, הרים, כל הטון מן הים הם מגיעים למשקל ממוצע של כ-100 קילוגרמים וחיים בין 80 ל-90 שנה גם כן The second species of the hawksbill sea turtles are smaller and they have a pointed head and a pointed shell as well They are predators and in nature they will feed on sponges and soft corals and invertebrates like jellyfish Here he lies going to feed them on many types of fish like herring, tuna, salmon and really all the best from the sea They reach about 100 kilograms in weight and live to be between 80 to 90 years old חברים, שימו לב שבעלי החיים האלה מסכנים מאוד, הם נמצאים תחת סכנת הכחדה חמורה בכל העולם, לא רק כאן במפרץ אילת. והסיבה העיקרית לכך היא כמובן אנחנו בני האדם והאשפה שאנחנו משאירים אחרינו בחוף. שימו לב, מה שאני מחזיק ביד שמאל, שקית ניילון פשוטה ביותר. עטפנו בה את הסנדוויץ', שמנו בה ממתקים, השארנו אותה אחרינו, או אפילו עם הרוח הקלילה ביותר היא תופסה והגיעה למים. בעיני הצו היא נראית בול כמו מדוזה. צו הים בולע את השקית הזאת, ושקית אחר שקית הם בולעים את השקיות האלה והן סותמות להם את המעיים. הצווים האלו לאחר מכן מתים.